פרשת השבוע שנקרא ביד השם בשבת חברים יקרים ואהובים, פרשת תולדות. כרגיל, סיפור, בדידי אב ההוא, הסיפור שאני ראיתי בעיניים שלי, אינו ברכסים עוד הרבי נימין, אני זוכר את זה הרבי נימין, היה בחור אחד שבא למדרשייה וביקש לחזק את הרבים. רואי, אתה זוכר אותו גם. סיפור שהחריד אותי. הבחור הזה גדל לבית דתי. ההורים חרדים, אתה יודע, ממש ארדקור. ולצערי הרב כנראה לדעו לקבל אותו, כמו שצריך, היה עם טמפרמנט גבוה, נפלט. הוא נפלט והוא נהיה נגד הדת בצורה קיצונית. התחתן עם אישה, הביא איתה שלושה ילדים, אבל שונא כל מה שקשור, תפילין, לא מוכן להסתכל עליהם בכלל. היה לגמרי לגמרי רחוק עם תחווה קשת. יום אחד הוא התגרש, והתחיל לרדת, לא הצליח, קנה מסעית. אתה זוכר את זה רבי רוי? והוא גר לבד במסעית שלו. עשה שם הבית, בתוך, יש לו ידיים זהב, היה קבלן, עשה מהמסעית שהייתה לו בית, וגר שם, אבל לא היה לו כסף. הוא היה עושה עבודות גדולות, עבודות, אתה יודע, מרוויחות, סוף החודש, במינוס. היה לו מריבות עם אשתו, ובנקים, ומינוסים, וסיפורים. החליט להתאבד. אמר, זהו, נגמר, אין לי כוח, לא רוצה. קשה, היה קשה לי עם החיים האלה, אמר, שהוא שם יד בנפשו. עכשיו הוא יודע, הוא שיפוסניק, יודע מה לעשות, לקח בלון גז, נכנס לדירה, נתק את החשמל מהלוח כדי שלא יהיה שריפה, שלא יהיה, שלא יהיה ניצות וידלק, פתח את הבלון גז, שם אוזניות, יעני, נרדם, אמר אני ארדם, אני אשאף קצת גז, כן, הוא אשאף קצת גז, חף שלום והוא ימות. אחרי 8 שעות הוא מתעורר. צובט, איי, כואב, הוא ער. מה קורה פה? מה מתברר? שהבלון שהוא פתח אותו, הוא פתח אותו על חלש, לא על חזק. עכשיו יש שסטום כזה, זה מקדם ביטחון, שאם זה פתוח קצת, אף אחד לא עושה כדי פותח קצת. או שאתה פתח אותו סוגר. אם זה פתוח קצת, משמע שזה טעות, זה דליפה. אז יש שסטום שנועל את הבלון. הבלון ננעל. ואז הוא אמר, איזה בסה, הוא רוצה למות. הוא בדק באינטרנט שהמוות הכי אכזרי שיש זה מוות עם גז. כי הגז משתק את כל האיברים חוץ מהמוח והלב שעובדים עד שהאדם מת בעינויים קשים מאוד מאוד מאוד. אז מי שחשב על רעיון, הלך הרעיון. עכשיו, שימו לב טוב, הוא מספר שיום אחד הוא יצא למסיבת טבע. בנובה, סתם. יצא למסיבת טבע, לקח אסיד, עכשיו, שמעתי מכמה בחורים, שכשלוקחים אסיד, יש הזיות, דברים, רואים פתאום, זה, בחור אחד שהוא פעם אחת היה עם חומר בגוף שלו, וישב לו דבור על היד. הוא אומר, הוא היה תימני, הוא אומר, כבוד הרב, אני ראיתי מלחמת העולם. אני הסתכלתי על הדבור, זה היה נראה לי מטוס F-16. הוא אומר, אתה רואה אותו נושם, אתה רואה את העיניים שלו מסתכלות עליך, כולה דלוק, אתה יודע, אז הוא ראה דברים. הוא רואה משהו והוא מפתח אותו, הוא אומר, אני מסתכל על העץ, העץ נושם, אתה יודע, הוא מתחיל לתאר לי את התיאורים, כמעט הביא לי חשק שיהיה בריא, השם ירחם עליו. בקיצור, אז הבחור היה דלוק, פתאום הוא רואה ביער, הוא רואה דמות של צדיק, שמסתכל לו בעיניים, בהקיץ, הוא ממש רואה אותו. אולי זה הזיה, אולי זה, אני לא יודע מה זה. זה רבי ישראל עוצר, נכון? אתם רואים את השלט הזה, נא, נח, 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 נחמן מאומן? אתם יודעים מי זה? זה לא בדרך כלל מברסלב. זה רבי ישראל עוצר. יהודי שחי בדור שלנו. נפטר לפני כמה עשרות שנים. 30 שנה, אני חושב. הוא רואה אותו מסתכל עליו, בפנים שלו, ואומר לו, נשמה שלי, אני אוהב אותך. התחיל פתאום לתת לו נעימות. הוא אומר, אני לא יכול להסביר את זה. הוא מספר את זה לכולם במיקרופון ובברכסים. לפני כמה שנים שהיינו שם כולם ביחד. הוא אומר, באותם רגעים שהוא הסתכל עליי, הוא פתאום ריפה לי את כל הפצעים, ששניתי את הדם, את התפילין והכל. הרגשתי שכל ההצקות האלה שהציקו לי בתור ילד נעלמו. אני פתאום רוצה לעבור את השם. החלטתי שאני הולך להניח תפילין מחר בוקר. אבל אין לו תפילין, התפילין שלו בזרוקות באיזה מגירה של מישהו, שהוא חבר שלו. למחרת בוקר הוא יוצא מהמסעית, אתה יודע, משושף את העיניים שלו, הוא רואה את החבר שלו, מגיע עם שקית של תפילין. הוא אומר לו, מה זה?
למה הבאת לי את זה? אתה יודע שאני שונא תפילין. למה הבאת לי את זה? הוא אומר, תשמע, איזה סרט. בלילה חלמתי, בא לי לזקן אחד, והוא אומר לי, תיתן את התפילין לאותו יהודי. אז אמרתי, קמתי בבוקר, אמרתי, בסדר, חלומות, אתה יודע מה חלומות, עזב אותי מהחלומות האלה. הוא אומר, אני פותח את המגירה הבוקר, אני רואה פרפר לבן על התפילין. הפרפר עף עליי. אמרתי, זהו, זה סימן לבורא עולם. לקח את התפילין ובא אליו. הוא אומר, מי זה הזקן הזה? הוא אומר לו, אותו אחד, רבי ישראל עודצר, עם הזקן הלבן הזה. הוא לקח את התפילין, הניח אותם, מאותו יום הוא חזר בתשובה שלמה, והוא מספר את הסיפור שלו במקומות. הוא ביקש במיוחד לבוא בשביל לספר את זה ולחזק אנשים שיהיו באותו מקום. איך זה קשור לפרשה? אומרת התורה, וירא אליו אדוני בלילה ההוא, ויאמר, אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא, כי איתך אנוכי, וברכתיך והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. הקדוש ברוך הוא בא ליצחק בחלום ואומר לו, אל תפחד. מסכן, הציקו לו, ותראו בפרשה שלנו, כמה הציקו לו, כמה רדפו אחריו, הרגו אותו. כשבורא עולם ראה שהוא נשבר, הוא בא והרים אותו, בחלום הלילה. תדעו לכם, מורי ורבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא נותן לאף אחד ליפול. מי שבאמת הולך עם בורא עולם, מי שבאמת מאמין בבורא עולם, תזכרו מה שאני אומר לכם, אני מוכן להתחייב על זה עם חותמת של 20 אצבעות. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותך לעולם, הוא ילך איתך בכל דרך, בכל שלב, בכל מצב, במקומות הכי חשוכים, הכי קשים, אלוקים יתגלה אליך. רק תראה, הפתח את העיניים שלך. במלחמה הזאת, תראו כמה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. כמה הקדוש ברוך הוא נותן לנו מסרים. אז נכון, לא כל אחד זוכר נשיקה עם בורא עולם כזאת אישית, שבא אליו צדיק באמצע המסיבה ביער ומדבר איתו, הוא בא אליו בלילה עם התפילין. תשמעו, זה סיפור מטורף, סיפור אמיתי ומטורף. אבל כזה סיבור מטורף, כל אחד ואחד חווה בחיים שלו. רק תפתח את העיניים שלך ותראה את זה. כל אחד ואחת, הקדוש ברוך הוא ייתן לך, אבל לך עם ברור למה עד הסוף. אני יודע שיש באנשים בעיות של שלום בית, אנשים שיש להם בעיות עם חינוך ילדים, זה נראה, וואי, יש לי חושך בעיניים. מה אני עושה עכשיו? תעצור, תעצום את העיניים שלך, תפנה לאבא שבשמיים. ברור למה, תושיע אותי. אני בוטח בך, אני סומך רק עליך. אני באמת לא יכול לעשות כלום. תושיע אותי בורא עולם. ואני אומר לכם, בורא עולם מושיע. זה פשוט. אני בן 37, אני ילד. וראיתי את זה בחיים שלי עשרות מיליון מאות פעמים. איך הקדוש ברוך הוא מושיע באמת. לא סיפורים. הוא מושיע אותך לאיפה שאתה רוצה. לאיפה שאתה רוצה להגיע, אתה תגיע. אם בורא כי בורא עולם. תאמינו בזה מורה ורבותיי. תלמדו את זה טוב לעומק ותראו כמה זה נכון וכמה זה עובד בחיים ביום יום. יהי רצון שנזכה לכל הרוחות וכל הישועות, שיהיה כולם שבת, שלום ומבורך. ברוכים תהיו להשם.